הרי באתי את הישראליות שלי, ואי אפשר לאבד ישראליות, אי אפשר לאבד זיכרון של 41 שנה. אז אני אחפש את המקום הזה של להביא את הגרמניות לתוך ישראל, ולהביא את הישראליות לתוך ברלין. הגעתי לכאן משתי סיבות, כי לא יכולתי לחיות יותר בארץ. ערכים חדשים נכנסים לישראל, וגם ערכים שמגיעים מישראל יכולים להגיע לכאן. ירדתי מהארץ בגלל שאין לי כוח יותר להתווכח עם הדבר הזה. אתה יודע, כאילו, מדברים על אנטישמיות, כל מה שנגד ישראל לא טוב. אני צריך קודם להתחבב על הקונצנזוס בשביל שיאהבו אותי, אבל אז אני מסתכל בטלוויזיה בארץ, אני רואה את ההפגנה שהייתה למען אחר, ואני אומר, זה הקונצנזוס. אחת רבה, כי אם הם חושבים שזה אנטישמיות, מה אכפת לי מה הם חושבים? אם הייתה משנה לי, לא הייתי חושב שבדייס זה מה שצריך לקרות. בשיח הציבורי נוצר מצב של מחאת המילקי, גם מדי הבחור הזה שיצר את הדף פייסבוק, אבל זה לא נכון, כי יש פה גם כאן עליית מחירים, גם כאן יש כאן קשיים מאוד גדולים. הרגשתי שאני רוצה, אם כבר כאילו להיות באיזושהי פעילות פוליטית, אז לעשות את זה בחו"ל, כי אני כן מאמין שרק לחץ בינלאומי יביא לשינוי. אני מזהות שאני לא, אני לא מקבל אותה, אני לא משלט את עצמי שאני כבר נייטיב בישראל, כמו פלסטיני שיושב שם, פתאום יום אחד הגיעו אנשים ושרו שלום עליכם ולקחו לו את האדמה. BDS זה תנועה, זה רעיון, זה לא ארגון, זה לא, אין כאן איזה בן אדם אחד שאומר חיילי BDS התקיפו. הניתוק שלך מהשפה, הניתוק שלך מהחברים, מהמשפחה, הניתוק שלך מאנשים שחוו איתך זיכרון משותף, גם אם אתה לא מסכים איתם, חוו איתך זיכרון משותף. הגירה היא הדבר שאין לו מחיר. אם מישהו ייצג את מדינת ישראל, זה כן כלול בקמפיין הזה, שכן צריך להחרים את זה, כי זה העניין הזה לצאת נגד המדינה, לצאת נגד המוסדות. תהליכים שאנחנו רואים הם לא תהליכים שאתה קורא עליהם בעיתון, בכותרות המלאות דם, פיגוע כאן, או אנשים שרפו ילד. הייתי בהפגנות של ה-2011 רוטשילד, פתאום זה נתן לי תקווה. נתן לי תקווה שיש שם מה לדבר, יש כאן עם שרוצה להשתנות דרך מצוקות חברתיות וכלכליות, מוכל איכשהו למצוא את הדרך לצאת מהתאום הזאת שאנחנו מדרדרים אליה, אבל טעיתי. ראיתי איך היינו בשוליים, הלכנו עם 30-40 מיני, שאתה מגיע מחד, נוצר ייאוש מסוים, אבל בשבילי, איזה יד שלפה אותי משם. כלומר, היה לי נכון לבוא לכאן. עכשיו, אני לא אגיד לך אני אוהב את ישראל בגלל שאני ישראלי, כי אני לא. אני ישראלי. וזה שאני אוהב או לא, להגיד לך את האמת, אני שונא את רוב הישראלים, כי רוב הישראלים הם ישראלים שהולכים לכיכר או צועקים מוות לערבים, או לפחות מסכימים לזה בשקט. כאילו, אני לא יכול להתנתק מזה כמה שאני רוצה, ואני רוצה להתנתק מזה בשום מקום. כאן, לחיות בגרמניה, בברלין, היא בשבילי עדות וזכר לשואה, כי אני עובר ליד הבית שלי ואני רואה את האבנים הקטנות ששמו על משפחות שהיו גרים לידי, משפחות שלמות, שאף אחד לא כותב את הרומן שלהם, אף אחד לא כותב את סיפור החיים שלהם, שאתה לא יודע את האהבות שלהם, את האכזבות שלהם. אי אפשר לחיות בגרמניה בלי לחשוב על השואה. תשמע, אני ישראלי, לא משנה מה אני בחיים לא אכחיש את זה גם, זה דבר שאני בחיים לא אגאה בו, אבל גם דבר שאני בחיים לא אתבייש בו, אתה מבין? כאילו זה משאני, משם באתי, אני אוהב משם הרבה דברים, וכאילו הייתי רוצה גם שזה יהיה מקום יותר טוב. אני כן מאמין שעם המנהיגים הנכונים ועם הטקסטים הנכונים שנלמד בבית הספר, נוכל לייצר מדינה שהיא לא מבצר ביזנטי קבור תחת חומה וצבא, אלא שמתוך התרבות שלה נוכל לייצר חיים משותפים ולמצוא זהות שגם האשכנזים וגם האתיופים וגם המזרחים וגם הפלסטינים, כולנו נוכל לחיות אותם.